מה כוכבים, אני רוצה לדבר איתכם היום על הקרבה. הרבה אנשים בטוחים שמגיע להם לצאת ולבלות, כי הם עבדו קשה כל השבוע. בולשיט! לא מגיע לכם להתרענן ולצאת למועדונים או לשתות בירה כי עבדתם מהבוקר עד הלילה. תעבדו על עצמכם, תעשו את הזמן שיהיה אפקטיבי. מה זאת אומרת? אם אתם אותם אנשים חרוצים ונחושים, אך לא מרוצים מהעשייה שלכם ורמת החיים שלכם ומהסביבה שלכם, סימן ששישי שבת שלכם אמור להיות השלמות ותוספות על עצמכם למה שאתם באמת רוצים. האלכוהול, הבחורות, המועדונים, האוכל תמיד יהיו. אבל אם אתם תלמדו לעשות את מה שאתם רוצים ומה שאתם אוהבים לעשות, אז הרמה תהיה הרבה יותר גבוהה, והרבה יותר איכותית, והרבה יותר שווה. תחשבו לדוגמה על הזמן שבזבזתם כי ראיתם מישהו שחי חיים פשוט מדהימים, חופשות כל הזמן ובחורות ושתייה ואלכוהול וכל הזמן על ספינת קרוז, והחלטתם שגם לכם מגיע, אך אחרי 7 ימים של חופשה אתם חוזרים לאותו זבל שאתם הייתם, ואז אתם שוב מחפשים איך להרוויח שוב. מהי מטרה חברים? תלמדו לנצל טוב בחיוביות ובאפקטיביות את הזמן שלכם. מה זאת אומרת? תחשבו איזה כיף זה, אתם נכנסים למועדון מאחורי הקלעים עם הבטחה כבדה ולא עומדים בתור כמו כולם. לאחר שאתה נכנס לשם, כולם רוצים להיות בחברתך, זה רמת חיים אחרת. תחשבו, אתם מגיעים לא במונית אלא עם הנהג התורן שלכם. עדיף להיות זאב בודד מאשר להיות בלהקה של כבשים. לעבוד על עצמך, להרוויח מהזמן שהקדשת כדי שיהיה אפקטיבי באמת, ולא לחוש צער ואכזבה ובושה. יום טוב.